טוב חברים, ערב טוב. אנחנו במפגש מספר 3 של האימון האינטרנטי שלנו, אז באמת תודה שהצטרפתם, כיף. תודה לכולם על העבודה במשך השבוע, זה פשוט כיף לקבל את המיילים, לדבר עם אנשים בטלפון, וואטסאפ, לראות את ההתקדמות. מי שעדיין לא ניצל את זה, ואני לפי יודע, כי אני מכיר את השמות של המשתתפים כרגע על הקו אל מול הטלפונים שאני מקבל, אז יש עדיין שלא מנצלים את האופציה לדבר איתי במשך השבוע ולהתכתב, אז חבל, שווה, כי בסוף זה יכול לקדם אתכם. יכול להגיד לכם שיש הרבה מאוד שבמהלך השבוע התכתבנו ורצנו ויש דברים יפים. מפגש מספר 3, אני רוצה רגע לפני תחילת המפגש, היום אנחנו נדבר על עקרונות ההצלחה, אבל לפני זה אני רוצה רגע לחדד משהו בנושא צדקנות, שאלה מתוך המטלות והדברים שנתנו לי. אז מה שיש לכם כרגע למסך זה קצת אני מזכיר את ההגדרה של צדקנות. צדקנות אנחנו הגדרנו כאשר אני מצדיק את דעותיי, מחשבותיי, תפיסותיי או מעשיי, גם כשהם לא משרתים אותי ומקרבות אותי להשיג את מטרותיי. מה זה אומר? זה אומר שכאשר יש לנו בחיים מצבים שבהם אנחנו תקועים ולא משנה מה הסיבה, אנחנו הרבה מאוד פעמים ממשיכים לעשות את אותן פעולות שהביאו אותנו לדבר, לתקיעות הזאת. לא עוד שאנחנו ממשיכים לעשות, אנחנו נכנסים למה שקרוי סרט ואנחנו מצדיקים את עצמנו. למעשה ההגדרה הכי טובה בשפה של הרחוב לדבר הזה זה חי בללה-לנד, הוא חי בסרט. הדבר הזה יוצר תקיעות בחיים. ומתוך שיעורי הבית שקיבלתי ומתוך התגובות שקיבלתי, אני רוצה לחדד משהו אחד. זה לא מספיק שאדם מזהה שהוא בצדקנות. זאת באמת, אגב, זה אחד הדברים החשובים, אבל זה לא מספיק. כדי שתצאו מצדקנות, מה שמאוד חשוב לעשות זה להבין מה הפעולות שעשיתם עד היום, וללכת מהמקום הזה לתיקון. מה זה אומר תיקון? תיקון זה אומר שאתה חייב לעשות איזה משהו שונה. תיקון לא יכול להיות אמירה, אוקיי, עכשיו אני הולך לעשות. תיקון חייב להיות משהו בממד העשייה שהוא שונה ממה שעשיתם עד היום, או שינוי של הגישה, אבל הוא לא יכול להיות חזרה על אותן פעולות עם איזושהי אמירה של הפעם אני הולך לעשות את זה. למה הדבר דומה? למישהו שמפספס ולא הולך לחדר כושר ואומר השבוע אני הולך לצאת לכושר. זה לא יקרה. חייב ליצור איזשהו ממד של תיקון, תעשו את זה בממדים של תיקון. הרבה מאוד קיבלו ממני בחזרת העניין, אוקיי, מה אתה הולך לעשות אחרת ממה שעשית עד עכשיו? לא מספיק שעליתם על העניין שאתם בצדקנות, אתם חייבים להגדיר לעצמכם פעולה מיידית שהיא שונה ממה שעשיתם עד היום. אז זה רגע מילה על צדקנות כדי לחדד, כי שמתי לב מהתשובות שקיבלתי שזה לא היה מספיק ברור. כי אנשים אמרו לי, עכשיו אנחנו הולכים לעשות. לא. בבקשה, מה אתם הולכים לעשות שונה? זה מילה על צדקנות, מילת הבית, ואני לא יכול בלי להזכיר את הצהובים האהובים שלי, מכבי תל אביב. אני חייב בכל אימון שאנשים יראו את התמונה הזאת. ואנחנו הולכים, כשברקע הצהוב הזה שכל כך עושה לי שמח בלב, אנחנו הולכים לדבר על אחד הנושאים שאני הכי אוהב, שזה משחק אליפות. כן, מכבי תל אביב, האלופה, היא גם בעזרת השם תהיה אלופה גם שנה הבאה, מתנצל אם יש פה עדים אחרים, אבל הקבוצה שלי מאז שאני בן 4 בערך, ואני הולך לדבר איתכם על משחק אליפות. מה זה משחק אליפות? משחק אליפות זה משחק שבו אני מבין את החשיבות, אני מבין את העוצמה, זה משחק הגמר, אני מבין שעכשיו אין, זה המאני טיים, אני חייב לתת את הכל, אני מכין את עצמי פסיכולוגי, אני עושה את הכי טוב שלי, לא משנה אגב מה תהיה התוצאה, אני אמשיך, אני אתן את שלי, אני אלך עד הסוף, כי זה משחק אליפות, ואני חייב נצח בו, ואני נותן את הנשמה. דוגמה מאוד מיוחדת למשחקי אליפות, זה בגבי העולמי, את החבר'ה האלה, שרצים 120 דקות ואז ניגשים לפנדל והם נשכבים על הדשא ואין להם כוח. הם פשוט כאילו נעצרים, כי נתנו את הכל. חבר'ה, זה לא נבחרת ישראל שאין להם כושר, זה לא עניין של כושר, זה באמת אנשים שנתנו את הנשמה, נתנו את הכל כי זה משחק אליפות. יש משחק אימון,
משחק אימון זה כשמכבי תל אביב משחקת עם הנערים של הפועל כפר קסם במשחק במסגרת הליגה למקומות עבודה ותאונות דרכים. משהו כזה לא חשוב, שהוא לא ברור, לא באמת לא רצים שם עד הסוף, לא רצים בכושר, התוצאה באמת לא משנה, העיקר זה להיות שם ולעבור את זה. לא רק זה, יש בז'רגון של הכדורגל, יש ביטוי שאומר שומרים את הרגליים לשבת. מה זה אומר שומרים את הרגליים לשבת? זה אומר שוואלה, גם לא מתאמצים יותר מדי, כי אני, יש לי את המשחק אליפות בשבת, אז אני צריך לשמור על הרגליים שלי, לא להיפצע. החיים שלנו, אנחנו חיים בין מנהד, בין אימון לאליפות. כל החיים שלנו, אנחנו כל הזמן שמה. אנחנו הרבה מאוד פעמים במשחקי אימון, אנחנו הרבה מאוד פעמים במשחק אליפות. זה המנהד שלנו. הבעיה היא שמרבית בני האדם משחקים משחקי אימון. קמים בבוקר ומה שהם עושים זה איזשהו סוג של אותו דבר שהם עשו אתמול ושלשום ולפני שלשום וכן הלאה. קהלת אמר את המשפט שאני כל כך מזדהה איתו. יום רודף יום ולילה לילה, אין חדש תחת השמש. אתה רואה עסקים שמתנהלים, מתגלגלים, שורדים, אין, הכל ככה, למה אתה עושה את זה היום? כי זה מה שעשיתי אתמול. ומה אתה עושה מחר? את מה שעשיתי היום. והם ככה שורדים, הם אפילו, אין להם עתיד, אין להם הסתכלות קדימה. הם פשוט מתגלגלים. שואלים בעלי עסקים, אחי, מה העניינים? וואלה, מתגלגלים. זה ביטוי בשוק שאני שומע המון. וואלה, מתגלגלים. מרביתנו חיים, את מרבית החיים שלנו במשחקי אימון. זה קורה בעסק, זה קורה אגב במערכות היחסים הכי חשובים לנו. זה קורה לנו הרבה מאוד פעמים בזוגיות שלנו. וואו, השחיקה, לקום בבוקר ולהגיד וואו, עוד יום. יום חמישי. וואו, איך עבר לי השבוע. וואו, אף. רק אתמול היה יום ראשון, לא? איך היום יום חמישי? לא הרגשתי איך שטס לי השבוע. זה לחיות משחק אימון. זה לא לחיות משחק אליפות, חברים. וזה הדבר הראשון שאני רוצה שתיקחו היום. זה לבוא ולהגיד, אנחנו הולכים ללכת לכיוון של משחק אליפות, ולנסות להבין מה בחיים שלכם זה אומר להיות משחק אליפות, לשחק משחק אליפות. זה אומר, כשאתם קמים בבוקר, לבחור כל בוקר מחדש, האם בן או בת הזוג שנמצא בקרית ליד, זה מי שאתם רוצים לחיות איתו, ולהתאהב בו כל יום מחדש, בו או בה, כמובן. ולהבין שהילדים שלנו הם הדבר הכי, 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 הכי חשוב שיש לנו בחיים. ולהיות איתם, אי אפשר לזייף לשנייה. זה כל שנייה עם משחק אליפות. כי הם רואים אותנו, הם מחכים אותנו, הם אחרי זה יעשו את מה שאנחנו עושים, ואם אנחנו נחיה משחקי אימון, אז אנחנו דנים אותם לגזר דין של משחק אימון. אז תיקחו את העניין הזה. תבינו מה זה משחק האליפות שלכם. תבינו מה זה משחק האליפות בזוגיות שלכם. תבינו מה זה אומר להיות במשחק אליפות בחינוך של הילדים שלכם. תבינו מה זה אומר להיות משחק אליפות בעסק שלכם. מה זה אומר בתוך העסק בשיווק. ומה זה אומר שאני נכנס לפגישה ואני אומר, זה משחק האליפות שלי עכשיו. This is the money time. וכשאני מוציא מסמך מתחת לידיים שלי, כל פסיק, כל אות, כל גרש, היא מדודה. כתבתי אותה עד הסוף כי היא משחק אליפות. לא זלזלתי, לא אמרתי, וואלה, זה לקוח ככה, זה לקוח ככה. לא, אני משחק שם עד הסוף. וגם אם עכשיו קוראים לי לאיזה, אני לא יודע מה, הרצאת התנדבות באיזה מקום שכוח אל, אני בא לשם כאילו אני נותן עכשיו הרצאה לשואי עולם. זה ממש לא משנה, כי בכל שנייה אנחנו לא יודעים מי נמצא בקהל. כל דבר אנחנו לא יודעים מה המשמעות שלו. אנחנו לא יודעים למעשה מה החשיבות של הרגעים. ולכן אם נתייחס לכל דקה ולכל שנייה מחיינו כאילו היא הקריטית, כאילו היא החשובה, ואין, זה המאני טיים, אנחנו נפיק מכל שנייה את המקסימום.
תסתכלו על הדברים האלה, באיזה מקומות אתם במשחקי אימון, איפה אתם לא. זה בחירה. הבחירה שלכם היא להיכנס עם חיוניות, חיוך, עם אנרגיות, לתעדף, או לבוא עצבני, עייף, לשבת על איזה כוס אספרסו, להתעצבן כל הזמן ולצעוק ולהיעלם ולחזור. זה בידיים שלכם. הכל עניין של בחירה. ואם תסתכלו הרבה מאוד מתחילת האימון שלה, אנחנו מדברים המון על הבחירה, אנחנו מדברים המון על הגישה. זאת, הגישה היא בחירה שלכם. אתם בוחרים באיזה גישה אתם תבואו לעשייה. אתם כשאתם מגיעים בבוקר אל העבודה ביום ראשון יכולים להחליט האם זה בוקר של באסה, יאללה, אין לי חשק, איזה באסה, התחיל עוד יום ראשון, אוף, שיגמר כבר השבוע. או אתם יכולים להחליט שאתם ממשחק אליפות ואתם באים ואתם טורפים את השבוע הזה, וכל אתם איזה יופי, ואתם הולכים לפגוש אנשים חדשים, ובאים עם אנרגיות, ומברכים כל אחד, ומוצאים את המילה באסה מהלקסיקון, ואומרים, חבר'ה, אני ממוקד עשייה, אני ממוקד הצלחה, אני ממוקד הגשמה עצמית, אני הולך למטרות שלי, ולא משנה מה תקבעו כמטרות, העיקר שתבואו למשחק אליפות להגשים אותם. אז זה היה רגע פתיח על משחק אליפות, ומכאן אנחנו למעשה, אם יש למישהו שאלות, אז זה הזמן, כי אנחנו הולכים רגע להיכנס לאיזשהו סשן עכשיו של שלושה מפגשים הבאים בנושא עקרונות ההצלחה. ואני רוצה רגע להסביר את הסשן הזה, הוא נורא מעניין. שנה שעברה השתתפתי בנבחרת ההצלחה של אלון גל. עכשיו, השתתפתי בנבחרת כמאומן, לא כמאמן. באתי להיות מאומן שם. וזה היה נורא מעניין. זאת הייתה פוזיציה נורא מעניינת מבחינתי, לראות את הדברים משתי נקודות המבט. מצד אחד אני מאמן, ומאמן כשהוא מסתכל על אירוע, הוא מסתכל תמיד בעיניים האימוניות, זאת השפה שלי, אבל מצד שני בחרתי שם להיות מאומן. ואחד הדברים שריתקו אותי, מעבר לסשנים המדהימים שאלון עשה שם, היה קטע כזה אחרי ההפסקה שאלון היה מביא הרבה מאוד אנשים שבתחומם הם מצליחנים. היה שם אבי קושניר והיה מנכ״ל קשת והייתה ענבל אור. חבר'ה, עם כל הזה אני חושב שהיא אחת המצליחניות בארץ. אני מאוד מאוד, עם כל מה שעכשיו היא עוברת, אני חושב שהיא כן אישה מצליחנית. והיו שם שחקני כדורסל, כל מי שהגיע, אבל הוא היה הטוב בתחומו. ואלון שאל את האנשים האלה סדרה קבועה של שאלות, פחות או יותר סדרה קבועה. והמטרה הייתה לנסות לזהות האם יש כזה דבר שנקרא DNA של הצלחה. האם יכול להיות שלמעשה הצלחה זה משהו שטבוע בהתנהלות של האנשים? זה לא גנטי, אבל זה DNA כזה, זה משהו שטבוע בהם. זאת אומרת, האם יכול להיות שכל המצליחנים בתחומם פועלים על פי עקרונות מסוימים, קבועים? האם יש איזה משהו חוזר? האם יש איזושהי לוגיקה? האם יש תבנית להצלחה? הסשנים האלה לקחו אותי להרבה מאוד חשיבה, ואחת המסקנות הגדולות שהיו לי, שאכן יש תבנית להצלחה. יש תבנית התנהלותית של אותם אנשים שבתחומיהם הם מצליחנים. לא רק שהבנתי את העניין הזה שיש תבנית, התבנית הזאת היא תבנית אוניברסלית. מה זה אומר אוניברסלית? אחד, זה עובד בכל מקום, כי גם כשהסתכלתי על חבר'ה שהם מצליחנים לא בעולמות התורה, לא בישראל, ראיתי שהם פועלים מאוד דומה, כי התחלתי לעקוב ולראות את הפעולות שלהם, אבל היה דבר מאוד מעניין. זה פעל למצליחנים האלה בכל מרחב. זה אומר שמי שהיה מצליחן במרחב העסקי, הוא היה גם מצליחן, הוא פעל באותו DNA, באותה תבנית, הוא פעל גם בחיים האישיים שלו, הוא פעל גם בזוגיות שלו, הוא פעל גם בעסק שלו,
למעשה בכל שנייה מחייו הוא היה ב-DNA הזה, הוא היה בתבנית הזאת. זאת אומרת שהוא הצליח ליצור הצלחה בכל התחומים. דוגמה נורא מעניינת מהארץ זה כשאנחנו מסתכלים על קצינים בצהל ואחרי זה שהם עושים שיפט לחיים האזרחיים, אנחנו רואים שאותם קצינים שפעלו על פי ה-DNA, אז הם גם בעולם העסקי מצליחים. דוגמה מרתקת, טייסים שכן אפשר להגיד שמרביתם פועלים ב-DNA של הצלחה, הם אנשים מצליחנים עם אופי של הצלחה של מצליחנים, הם מאוד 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 מצליחים גם בעולם העסקי. הרבה מאוד מהעולם העסקי היום בישראל מורכב מטייסים לשעבר או עדיין בפועל. לא רק בארץ, גם בארצות הברית, הרבה מאוד טייסים משתלבים בעולם העסקי. הרבה מאוד קצינים, לאו דווקא טייסים, גם הם מלווים את המנהיגות שלהם גם בצבא וגם בעולם העסקי. אני עושה מילואים ביחידה שמורכבת מהרבה מאוד קצינים. אני הזוטר שם, אני בדרגת רב סרן, אז אני שם הזוטר, כולם שם אלופי משנה, סהל עם אלופי משנה, יש לנו גם איזה כמה תתי אלופים, ואחד הדברים המרתקים זה בכל פעם שאני עושה מילואים, אני מסתכל מסביב, ואני רואה שיש הלימה בין העובדה שכמעט כולנו שם קצינים, לבין הפוזיציות באזרחות. מרבית האנשים שנמצאים שם הם מנהיגים בתחומים שלהם. מרביתם, שזה מאוד יפה. אז האם יש DNA להצלחה? מסתבר שכן. לא רק זה, האם אפשר ללמוד את ה-DNA הזה? האם אפשר לאפיין את ה-DNA הזה ולהבין מה העקרונות שעל פיהם פועלים מצליחנים? זה יהיה האתגר שלנו בשני המפגשים הקרובים. היום ובמפגש הבא, בכל פעם אנחנו נדבר על עיקרון אחד. אנחנו נדבר על עיקרון אחד מכיוון שהיכולת ההכלה שלנו לכל עיקרון הצלחה היא לא גדולה. ולכן אתם גם תראו שהיום המפגש לא יהיה כל כך ארוך. הוא ייתן לכם עיקרון אחד, אבל מה שאני מבקש השבוע זה תיקחו את העיקרון הזה ותעשו איתו עבודה. כי ברגע שתעשו איתו עבודה, אתם תראו שאתם תקיפו את עצמכם פתאום באיזשהו מרחב של עשייה, מי שיקח באמת את העקרונות הקדושים האלה, המזוכחים, שאנחנו הולכים לדבר עליהם, ויעבוד איתם, ויבין מה הם אומרים, ויקח אותם לכל המרחבים בחיים שלו, יוכל ליצור לעצמו תבנית של הצלחה, תבנית שבסוף התהליך או בסוף השיחה על עקרונות ההצלחה, אתם תרגישו שאתם מתחילים להתיישר, כמו עמוד שדרה כזה שהיה קצת מקופף, וכל פעם שאני מתחיל לפעול לפי העקרונות האלה, אני מיישר את עצמי עוד קצת, עד שאני נזקף. וכשאני נזקף, וזה הדבר המרתק, אנשים מסתכלים מסביב ואומרים, וואו, הנה מצליחן. הנה אדם שמצליח. מי קובע אם אני מצליחן או לא? זה רק אני. אבל התכונה הזאת היא שמצליחנות היא משהו שרואים, אני פתאום זקוף. ואז כשאני נכנס לפגישה, הבן אדם ממול אומר, וואו, זה בן אדם שאני רוצה ללכת איתו. זה לא סתם איזשהו יצור, זה איש שאני רואה פה, אני מזהה את ה-DNA הזה. זה מדבק, זה ניתן לזיהוי. אנשים מצליחנים, כשהם פוגשים מצליחן אחר, הם מזהים את זה. זה עובר. אז זה כלי ענק. העיקרון הראשון שאנחנו הולכים לדבר עליו, זה עיקרון המעורבות. מעורבות במה? מעורבות בחיים שלי. העיקרון הזה למעשה, מסתכל על הפוזיציה, שאנחנו יכולים לבחור ביחס לכל אירוע ואירוע בחיים שלנו. כי ביחס לכל אירוע, לכל סיטואציה, אנחנו בוחרים מה לעשות. העיקרון הזה ידבר על מתי, האם אנחנו מעורבים בחיים שלנו? כן או לא. האם אנחנו מעורבים בעסק שלנו? כן או לא. האם אנחנו מעורבים בזוגיות שלנו? כן או לא.
השאלה הראשונה שאנחנו ננסה להבין, מה הצעד הראשון ומה הגישה הנכונה ליצירת הצלחה. אימון מבוסס הרבה מאוד על הרגלים. אם אנחנו נדע לקחת עכשיו להכיל לתוכנו, להתחיל לאמץ אלינו הרגלים משרתים, הרגלים שמקדמים אותנו, אנחנו נתקדם לכיוון השגת מטרותינו. זה נשמע מאוד מסובך בהתחלה, זה יחסית פשוט. מה זה אומר? זה אומר משהו נורא מעניין. נניח שאני רוצה לשמור על תזונה נכונה, אבל היום אני אוכל פיצות. ואז מה שבאים מרבית מהאנשים ואומרים, אוקיי, אני אפסיק לאכול פיצות. זה לא עובד. זה לא עובד, וכולנו יודעים את זה, כי אי אפשר, זה לא עובד, זה קשה. כדי שאנחנו ניצור שינוי, אנחנו צריכים ליצור הרגל חדש לפני שאנחנו מוצאים את ההרגל הישן. אתה אוכל היום פיצות, תכניס לתזונה שלך משהו אחר, תתחיל לאכול ירקות. תרגיל את עצמך, תרגיל את הגוף שלך לאכול דברים בריאים. אחרי שהוא ייצור את ההרגל לאכול דברים בריאים, אז הגוף שלך יפסיק את הרעב הזה לפיצה. רק אז זה יקרה. אנחנו הולכים לדבר על משחק כדורגל. משחק כדורגל, אירוע כדורגל, הרבה מאוד בעלי תפקידים. אנחנו נבחר מתוך בעלי התפקידים שני פוזיציות. פוזיציה ראשונה זה הפרשן, והפוזיציה השנייה שאנחנו נבחר זה השחקן. יש כמובן עוד הרבה מאוד, אבל אנחנו נדבר על הפוזיציות האלה. ההסתכלות, אם אני מסתכל על שניהם, אז תפקידו של הפרשן הוא לדבר, תפקידו של השחקן הוא לשחק. מה זה אומר? הפרשן הוא מדבר על, הוא לא נוגע במגרש עצמו. לעומתו, השחקן משחק. הפרשן מתעסק הרבה מאוד בביקורת. לעומתו, השחקן מתעסק הרבה מאוד בעשייה. הוא עושה. הוא לא מתעסק יותר מדי, לפחות לא בזמן האירוע, ממה שקורה מסביב. הוא מרוכז במשחק. בעיקר אגב, אם הוא משחק משחק אליפות. הפרשן לא משפיע על מה שקורה במגרש. הוא יכול לדבר, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל בפועל הוא לא משפיע על מה שקורה. לעומתו השחקן, בכל מקום שהוא נמצא, נמצא ב-100% השפעה. זה אומר שאם עכשיו רונלדו נמצא בקו ה-11 מטר ובועט פנדל, הוא משפיע ב-100% על התוצאה של המשחק. ואם עכשיו זה איזשהו בלם שנמצא קו אחרון, ועכשיו צריך לבלום או לעצור את השחקן התקפה של היריב, זה 100%. כל שחקן בפוזיציה שלו משפיע ב-100% על מה שקורה. לימותו הפרשן, מכיוון שהוא מרוחק, הוא לא נמצא בתוך הסיטואציה, לא משפיע. הפרשן עסוק מאוד בעבר. הוא יודע לדבר על מה שהיה, הוא יודע לנתח את מה שהיה. הוא לא מתעסק במה שקורה פיזית על המגרש. כל אירוע, אגב, שהוא מדבר עליו, כבר היה. ולכן הוא באמת עסוק בעבר. לעומתו השחקן בהווה. שחקן חי את המשחק, הוא רץ, נושם, מתעסק, מזיע, מתקל, בועט, נוגח, אבל עכשיו הכל בהווה. הוא לא מתעסק בעבר, הוא לא מתעסק בעתיד, הוא חי את השניות. הפרשן נמצא בחוץ, מחוץ לקווים. לעומתו, השחקן נמצא על המגרש. רץ, מזיע. הפרשן משלם מחיר, פה יש פיסוס שלי בשקף, יש לו מחיר, הוא לא משפיע. זה המחיר שלו. לעומתו, השחקן יכול להיפצע, הוא מרוויח כסף, הניצחון, the glory. הפרשן מרוויח כי הוא תמיד צודק. מה זה אומר תמיד צודק? הוא מדבר על העבר, ולכן הוא יהיה תמיד צודק, אבל אין לו רווח פיזי אחר. לעומתו, השחקן מנצח, יוצר כסף, מוניטין וכן הלאה, יכול להרוויח.
אם אנחנו נסתכל על זה, אז למעשה אנחנו נוכל לראות שיש שתי אפשרויות לבחור. אפשרות אחת, אני יכול לבחור להיות פרשן. אגב, הרבה מאוד אנשים בוחרים להיות פרשנים בחיים שלהם. זה נורא נוח להיות פרשן. זה נורא נוח לעמוד מהצד וכל הזמן לדבר ולהגיד ופה ושם ולראות ולעשות, וזה לא יעבוד לכם, חבר'ה. ואגב, כשזה לא יעבוד, לבוא מהצד ולהגיד, חבר'ה, אבל אני אמרתי לכם שזה לא יעבוד, מה אתם מתפלאים? יש הרבה מאוד פרשנים בחיים האלה. הם יודעים לדבר, הם יודעים לספר לנו כמה דברים לא עבדו ולמה זה לא יעבוד, רגע, עצרו. אתם מוכנים לעלות על המגרש ולהיות שחקנים? כן, אתם יכולים להיפצע, אתם יכולים להפסיד, אתם יכולים לחטוף, אבל זה הדרך היחידה שלכם להשפיע על החיים שלכם, להיות ב-100% השפעה על מה שקורה. זה השחקן, זה? לך תהיה שחקן. הרבה מאוד פעמים בחיים אנחנו בוחרים להיות פרשנים. זה נורא נוח, אגב, להיות פרשן. זה נורא נוח להיות פרשן בעסק, ולהגיד שוואלה, מה אני אגיד לך, המצב קשה, זה כל השוק אומר שבעיה. ובכלל, עכשיו קיץ וכל החברות נמצאות בחופשה וזה, אז עזוב, מאיפה אני אביא עבודה? ויאיר לפיד העלה את המחיר, עשה מע"מ אפס, אין עבודה, קשה, קשה. זה להיות פרשן. בלה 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 בלה, אני תמיד צודק, ברור שאתה תהיה צודק, יא טמבל. אבל אתה תקוע בחיים שלך כי אתה פרשן. אפשר לעלות על המגרש, להיות שחקנים. משחק את משחק האליפות. לבוא ולהגיד, אני רוצה להיות ב-100% השפעה על החיים שלי. למה? ככה. כי אני רוצה להיות ב-100% השפעה. ולקחת עכשיו את העניין הזה, ולקחת את המושכות על העסק שלי, לקחת את המושכות על הזוגיות שלי, ולהוביל. ולקחת את זה לאן שאני רוצה, וליצור השפעה על החיים שלי, ולבוא ולראות ולהיות מעורב בחיים של הילדים שלי, ולחנך אותם. אני פוגש הרבה הורים בבית ספר של הילדה שלי הקטנה, שבאים ומאשימים את בית הספר. כן, אבל המורה היא לא עושה. ופה ושם, ואתם לא מבינים, מה פתאום? מערכת החינוך. חינוך לומדים בבית, לא בבית ספר. בית ספר אולי לומדים ידע, גם על זה אפשר להתווכח. אבל החינוך מגיע מהבית, והילדים שלנו קולטים את החינוך דרך הדוגמה האישית שלנו. הם לא קולטים אותו בשום דבר אחר, הם לא קולטים אותו כשמדברים עליהם. הם קולטים אותו כשהם רואים אותנו עושים משהו. ויש מחקרים מדהימים שמראים כיצד הורים, ילדים להורים שישנו, גם הילד ישמע שן, בסבירות מאוד גבוהה. למה? כי זה מה שהוא ראה בבית. ואם מערכת היחסים בין ההורים הייתה גרועה, זה מה שהילד למד, זה המודל שלו לזוגיות. שאתה יכול להמשיך להיות פרשן. זה בסדר, זה מה זה כיף לדבר. זה מה זה כיף כל הזמן להיות בביקורת. יש אנשים אגב שבטוחים שכשהם מעבירים ביקורת על אחרים, הם מעצימים אותם. הם קוראים לזה אפילו ביקורת בונה. הבעיה של האנשים האלה שהם באפס השפעה על החיים שלהם. הם לא משפיעים על החיים שלהם, הם לא משפיעים על החינוך של הילדים שלהם. ואחרי זה אנחנו מתפלאים שהילדים שלהם באים ואומרים, וואלה, לא למדתי מאבא שלי כלום, לא יודע מה הוא עשה פה. אז אם אתם רוצים להיות פרשנים, זה אחלה. זאת בחירה. אבל באמת אם אתם רוצים ליצור שינוי בחיים שלכם, אם אתם באמת רוצים לקחת את להשפיע ב-100%, לכו תעלו ותהיו שחקנים על המגרש. זה הרעיון וזה מה שאני למעשה המסר שלנו היום. לכו להיות שחקנים. סוג של שיעורי בית. ובאמת תיקחו אותם הפעם, באמת, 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 תיכנסו לקרביים שלכם, תפשפשו, ובאמת תיקחו את זה, כי זה באמת, העקרונות האלה, אני כמעט אומר שהם קדושים. פשוט יודע שיש לנו כמה חבר'ה חרדים ששומעים אותי, אז אני מפחד להגיד קדושים, שאני לא אסתבך. תעשו לכם רשימה.
באיזה מקומות אתם פרשנים. תרשמו את המקומות שאתם פרשנים בחיים האישיים שלכם. אם זה בכושר, אם זה בתזונה, אם זה בדרך שבה אתם מתייחסים לגוף שלכם, אם זה בדרך שבה אתם עומדים במילה שלכם, אם זה בדרך, בכל דבר. תלכו למרחבים העסקיים, באיזה מקומות בעסק שלכם, אתם יודעים שאתם צריכים לעשות דברים, ואתם פרשנים ומדברים. באיזה מקומות אתם לא שם, אתם לא במשחק האליפות שלכם. תרשמו את המקומות. לכו ותרשמו את המקומות בזוגיות שלכם שאתם פרשנים, בחינוך של הילדים שלכם, בכל מערכות היחסים החשובות לכם, עם ההורים, עם האחים, איפה אתם פרשנים, איפה אתם מסתכלים מהצד, איפה אתם לא באמת שם. תרשמו גם את המקומות שבהם אתם שחקנים, זה לא, זה חשוב. גם באותם מרחבים. אחרי שרשמתם את המקומות שאתם פרשנים, אני מבקש שתעשו רשימה של כל המחירים שאתם משלמים כתוצאה מהיותכם פרשנים. כל המחירים, אל תרשו, אני מעביר היום רק עיקרון אחד, כי אני מאוד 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 רוצה שתעשו את שיעורי הבית הפעם, עם כניסה עמוקה, ואני גם מבטיח פה להעמיק ולא לוותר לכם בשום מקום. אז באיזה מקומות אתם פרשנים? מה המחירים שאתם משלמים שם? חברים, יש הרבה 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 מחירים שאנחנו משלמים. אנחנו הרבה מאוד פעמים גם מתעלמים מהמחירים האלה, אבל פעם אחת ולתמיד תרשמו על דף את המחירים שאתם משלמים מהיותכם פרשנים במרחבים השונים בחיים שלכם. סוג של תנו לעצמכם ציון. מה אני מרגיש? כשתראו את הרשימה, תראו את המקומות שאתם פרשנים, איך אתם מרגישים ביחס לזה? שואלת אלונה, איך אפשר להיות פרשנים ביחסי המשפחה? אני אסביר מה זה אומר להיות פרשן במשפחה. יש הרבה מאוד הורים, ואני לא שופט אותם, אני נותן מצב, שבתוך המשפחה לא באמת מעורבים במה שקורה. הם הרבה מאוד פעמים עסוקים בדברים אחרים, בסדר עדיפות קצת שונה. הרבה מאוד פעמים, אגב, מתוך זה שהם צריכים לפרנס את המשפחה, והם נמצאים כרגע במרוץ המטורף של הקריירה שלהם. ויש הרבה מאוד צדדים בתוך המשפחה, שאם אנחנו מסתכלים עליהם, במערכת היחסים שלהם בתוך המשפחה, שהם לא באמת מעורבים, הם נותנים לדברים לזרום. אני אתן דוגמה מאימון שהיה לי. באימון שהיה לי, אימון של איזה מנכלית, היה לה נורא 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 קשה לפרוץ את הדרך אל הבת שלה. היה לה מאוד קשה, מהרבה מאוד סיבות. הייתה לה בת בגיל ההתבגרות, בסביבות הגיל 15, והיה לה קשה שם. היה קשה לה לדבר עם הבת, היה קשה לה לעבור את המסך הזה. היא גם הייתה מנהלת מאוד עסוקה, והייתה מגיעה הביתה בשעות מאוד מאוחרות, וזה היה לה קשה, היו לה שם המון קשיים. ומה שקרה, שהפוזיציה, במקום להתמודד עם הקשיים, הפוזיציה שהיא בחרה היה של פרשנות. היא די הקיף את עצמה בהמון שיחות, שהיו משהו בסגנון של, זה גיל ההתבגרות, היא תעבור את זה, הכל בסדר, גם אני עשיתי את זה, ודי לא נתנה לבת שלה את המקום ואת השיח. היא לא יצאה, לדוגמה היא לא הייתה מדברת עם הבת שלה כמעט. היא אגב, היא הקיפה אותה במורים פרטיים ובהרבה מאוד דברים, אבל היא לא באמת הייתה שם בשבילה. מה שקרה עם הבת שלה, וזה דבר נורא נורא, שבמשך הזמן, אחד היא התרחקה ממנה, מכיוון שגם לא, הם גרו בהרצליה, ונקלעה, יש בהרצליה יש כמה שכונות שהן פחות טובות, אז היא גם נקלעה לחברה שהיא פחות טובה,
האמא, מכיוון שהיא פרשנית והיא לא כל כך מעורבת וכן הלאה, לא בדיוק ידעה איפה הבת שלה מסתובבת, עד שיום אחד מתקשרים לאמא בשלוש לפנות בוקר, ואומרים לו שמדברים עם משטרת הרצליה, ומבקשים שהיא תבוא לאסוף את הבת שלה. האמא הייתה בשוק, היא לא ידעה איפה הבת שלה מסתובבת בכלל. היא מגיעה לתחנת המשטרה, ואז מסתבר שהבת שלה, אני לא רוצה להגיד, התמכרה לאלכוהול, אבל הייתה שותה אלכוהול בכמויות מאוד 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 גדולות, ויום אחד היא פשוט התמוטטה, ואז לקחו אותה לתחנת משטרה, כי הבינו שהיא לא יכולה לנהוג, אז פשוט לקחו אותה, היא הייתה שיכורה לגמרי, והתקשרו לאמא לבוא לאסוף. וזה הסיפור, זאת אומרת, זאת הייתה ילדה בת 17, משהו כזה, שבשלוש השנים האחרונות, מגיל 14, האמא לא הייתה מעורבת בחיים שלה. והילדה בקו של קרוס הלכה לתאום, שאלמלא אגב, אותו לילה בפאב שהיא קרסה, בסדר? והיו צריכים שהאמא תבוא לאסוף אותה מתחנת המשטרה, האמא גם לא הייתה יודעת על הדבר הזה. היא הייתה באלם אגב. שזה להיות פרשן ביחסים במשפחה. זה לדלג ולהתעלם, ולא תמיד להסתכל על הדברים, ולהגיד אוקיי, הכל בסדר. גם אני, ופה ושם, ולספר לעצמי סיפורים. לחיות אגב לפעמים במרחב של צדקנות. להצדיק את זה שאני עושה את זה כי אני דואג למשפחה. אבל זה לא באמת להשפיע. ואגב, כל מה שהילדה הזאת, אחרי זה כשדיברתי אני אחד על אחד עם הילדה, היא אמרה משהו נורא. אני בסך הכל בגיל 14 רוצה שמישהו ישמע אותי. זה מה שהיא אמרה. אף אחד לא היה שם בשבילה. זה להיות פרשן. אז זהו, אני מקווה שעניתי לך על השאלה, אלונה, עם סיפור שנזכרתי מאימון. אז באמת, אני חוזר רגע למטלות, יש לכם פה את הדבר, לכו, תרשמו את המחירים, תרחבו, תרגישו מה זה. אני רוצה, לא רוצה שיכאב לכם, אבל באמת, תעברו את השיחה הזאת עם עצמכם על המחירים. איך אתם מרגישים? לא רק פיזי, אני רוצה גם ברמה הערכית, איך אתם מרגישים? האם יש שם מקומות שיוצרים לכם תסכול? האם יש מקומות שכואבים לכם? האם יש מקומות שאתם רוצים ליצור שינוי? היה ואתם בוחרים ליצור שינוי, מה שאני מבקש, שתבחרו פעולה. אחת. משמעותית, אבל אחת. שאתם מתחייבים לעשות כדי לתקן ולהפוך להיות שחקנים. פעולה אחת, לא צריך יותר מזה, באמת. זה קשה ליצור שינויים גדולים, ואני אומר את זה הרבה מאוד. אבל באמת תסתכלו ותבחרו לעשות פעולות שיתחילו לקחת אתכם למרחבים של ההצלחה, למרחבים של שחקן, לעלות על המגרש. דבר מאוד חשוב שתעשו זה תתחילו להסתכל, ואני מחזיר אתכם רגע לא אחורה, אבל לנושא של יעדים, תתחילו להסתכל על היעדים שלכם. תתחילו להבין אל מול היעדים והמטרות שהצבתם לעצמכם באימון שלנו, האם אתם פרשנים? האם יש מקומות שאתם פרשנים? ובגלל זה אתם לא מצליחים להשיג את המטרות ואת היעדים שלכם. אז זה שיעורי הבית שלכם. ובאמת אני לא מעריך היום כי אני יודע שהעיקרון הזה, ובכלל גם העיקרון הבא שאנחנו נדבר עליו, עיקרון האינטגריטי, הם עקרונות חשובים, הם עקרונות מאוד מאוד משמעותיים, ובהתאם אני גם לא רוצה להמיס לכם, כי זה יכולת ההכלה היא קשה. חברים, שאלות, דברים, הערות, תגובות, תובנות, דוגמאות שעולות לכם בעקבות מה שאמרנו, זה הזמן. אוקיי, אז אני רואה שאין שאלות. חברים, אז א', תודה רבה שהייתם איתי היום. אימון מספר 3. אני מזכיר, כל מי שרוצה מוזמן לשלוח לי מייל, מוזמן
להרים טלפון, מוזמן לשאול שאלות, זאת המטרה. קחו את העיקרון הזה, תשקיעו בו זמן, מחשבה, עיקרון חשוב, עיקרון שיכול לקדם אתכם. אנחנו במפגש הבא נדבר על עיקרון האינטגריטי, נמשיך את עקרונות ההצלחה, וככה אנחנו ניצור לכם חוט שדרה עם DNA של מצליחנים. אז תודה שהייתם איתי היום, כרגיל היה כיף, אני נהניתי, ונתראה בשבוע הבא.